שלום חברים, אם סיימתם לגלוש או סתם בא לכם לעשות קצת מתיחות, נשימות, יוגה על ספה, אז אתם מוזמנים לצאת מהכיסא של המחשב ולעבור לספה. אני פה נמצא בספה ממש נוחה. למזלי. הדבר הראשון שאני אעשה זה לבדוק שהרגליים שלי לא מלוכלכות מדי, שהן כן מלוכלכות אבל יצאים. ראש רפוי, ידיים פתוחות כלפי מעלה, כתפיים רחוק מהאוזניים. למשוך את הכתפיים רחוק מהאוזניים. לעצום עיניים, לקחת נשימה עמוקה דרך האף פנימה, בטן יוצאת. ונשיפה ארוכה. עוד 3 נשימות כאלה. בערך 3 שניות פנימה, 3 שניות החוצה, נשימות דרך האף. להרגיש את האוויר מלטף את הגרון. לנסות להרפות את הגוף. להרגיש את הרגליים ואת הידיים ולהרפות אותם. שאיפה. עם נשיפה נחבק ברך אחת קרוב אל הבטן, נעשה פוינט עם הרגל. חבק, קצת ממינה, שמאלה. אם אתם לא מספיק גמישים, אפשר להחזיק את הרגל מתחת לברך. זה נותן מתיחה קצת שונה. 3 נשימות פה, למתוח פנימה, ימינה, שמאלה, לאן שמרגיש בנוח. אם אתם עוצמים עיניים ונושמים ומרגישים את הגוף, אז אחרי כמה זמן הידיים והרגליים ידעו לבד לאן כיף להם ללכת. סוג של מסאז' כזה גם, אגב התחתון. לא לשכוח לנשום, להרפות כתפיים, להרפות את הפנים, לנשום לתוך הפה, שפתיים, קול, לנשום דרך האף, 3 שניות פנימה. 3 שניות החוצה, ונחליף רגליים. אם יש הבדל קצת בהרגשה, בגמישות, בין שני הרגליים, זה טבעי. אנחנו לא 100% סימטרים, ויש קצת חוסר איזון בשרירים. זה בדרך כלל סיבה עיקרית שגורמת לכאבי גב, דרך אגב. אבל אנחנו לא באים לפה לשפוט את הגוף, אנחנו סך הכל אומרים לו שלום, מתחילים קצת. מנסים כמה שיותר לאזן מן הצדדים. ונחבק עכשיו את שתי הברכיים. אפשר לעשות את כל הדברים האלה שאנחנו עושים כמובן גם על מזרון יוגה על הרצפה וזה, אבל לא לכולם יש, זה משהו שכולם יכולים לעשות. אז אם אתם סתם מסתכלים על זה עכשיו וזה, אז אתם מוזמנים פעם אחת לנסות לעשות הכל. פשוט לשכב על השפה ולעקוב אחרי המילים. אז עכשיו אנחנו עושים סיבובים של הברכיים, סיבובים מלאים. לתת לברכיים למתוח את הידיים החוצה, להמשיך לנשום דרכה, וצד שני. סיבובים מלאים, לקרב את הברכיים פנימה והחוצה מהגוף, למתוח את השכמות. שתי הרגליים למעלה, ליישר כמה שאפשר, עקבים נשלחים לשמיים ולמטה. תן להם ליפול. נמתח קצת את היד הזאתי. את הכתף, נרחיק את הכתף מהאוזן, נוריד בעזרת המרפק כמה שיותר את היד למטה, היד ישרה, שאיפה ונשיפה. עוד שאיפה ונשיפה. שתי נשימות מספיק לך, חבר היד שנייה, שאיפה, נשיפה להרחיק את הכתף מהאוזן. שאיפה ונשיפה. נחזיק את הברכיים אצבעות פונות כלפי חוץ ונדחוף את הברכיים רחוק מהגוף שלנו כדי להרגיש מתיחה בכל הגב והידיים מתיישרות. אנחנו רוצים כאילו להוציא את הכתפיים עם בעזרת הברכיים. לנשום, לנשום, לנשום. לעצום עיניים, למשוך עוד. שאיפה. נשיפה לשחרר, לחבק את הברכיים אל החזה. שתי הרגליים נשארות, רגל אחת למעלה, יד אחת מאחורי הרגל, איפה שמגיעים, לא משנה כמה גבוה, רגל נשארת ישרה כמה שיותר, שאיפה. ונשיפה נמשוך את עצמנו למעלה. אבל לא ככה, אלא לנסות לפתוח את הכתפיים, לפתוח את הלב לכיוון הירך. להרחיק פה את הירך גם לשם, ליצור מרווחים תמיד. לשים לב שהאגן באותו קו, זה לא מסתובב לאיזשהו כיוון. שאיפה. ונשיפה לשחרר.
רגל שנייה, רגל למעלה, שאיפה, ידיים תופסות מקום, ונשיפה נעלה עם כזה פתוח. נשלח את העקב השני, הרגל הישרה לרצפה, נעשה איתה פלקס, ונפעיל את השרירים של הרגליים. אותו דבר ברגל למעלה. שאיפה, נשיפה עוד קצת. ונשחרר. Okay, דבר אחרון, כף רגל אל כף רגל, ברכיים הצידה, אם אין מקום אז תזוז קצת. ידיים כמה שיותר קרוב לאגן. אנחנו הולכים ליישר את הידיים ולדחוף לשם, כאילו אנחנו מרחיקים את הגב, את החלק התחתון של הגוף מהחלק העליון. לא להגיע לכאב, להרגיש את החוליות של הגב התחתון לאט לאט, לא להיכנס לזה מהר. לנשום לזה, עצום עיניים. אתם יכולים להישאר פה עוד 10 נשימות. עם עיניים עצומות, דרך האף. וזה הכל לבינתיים, אבל תתרגלו על זה, ויש עוד הרבה דברים לעשות, אבל זה ככה טוב לעשות אחרי הגלישה. ביי, מקווה שנהנתם. אני יונתן, מורה ליוגה.